באיזשהו שלב אנחנו היינו לא יכולים לצאת חוץ משעתיים ביום. כן. אמא שלי הייתה הולכת לעשות קניות בשביל הבית. אבא שלי עם יוסף השלישי, כן. אבא שלך היה בבית, לא היה יוצא. אחיות שלך היו עושות כל הקניות, כל הדברים חוץ. אבא שלי עם יוסף היו הולכים פעמיים בשבוע לקחת מעטפות. תראה, היו באים גיליונות כאלה, גיליונות, דף כזה, אבל הוא היה בצדדים, הוא היה מוכן לעשות ממנו מעטפה. וזה היה העבודה שלנו. ואנחנו קיבלנו כסף בשביל זה. ומאיפה לקחו, מה לקחו, איך לקחו, לא יודעת. אבל אני יודעת שאנחנו היינו עושים את זה, הם היו באים עם שני גרמות כאלה של גיליונות. הייתה לנו מרפסת, ובמרפסת היו יושבים והיו עושים את העבודה הזאת. ואני זוכרת שאבא שלך, סבא שלך, אבא שלי, יוסף, היו מתחלפות, פעם אמא שלי, פעם אשתו של השכן. הבנות אני לא זוכרת שהיו באות לעשות את זה. וזהו, הם ארבע אנשים, חמישה אנשים, היו יושבים ועושים עבודה, היו בורחים דבק, היו מדביקים, ואחר כך היו סופרים 50-50. החמישים האלה היו בצד אחד, והיו מוסרים אותם, והיינו מקבלים כסף, והיינו מתחלקים בכסף, והיה לנו טוב. קודם כל זאת הייתה תעסוקה. והיו יושבים, היידה דן הקפה, היידה זה, היידה תביא משהו לאכול. וזה היה לנו טוב. אתה מבין, התרגלנו לחיים האלה ביחד. היו יושבים בערב, היו יושבים, מדברים. הם נתנו שלושה חודשים כדי לעשות משהו עם העסק. אפשרות הייתה לסגור, אפשרות הייתה למכור, אפשרות הייתה להזכיר. עכשיו תזכיר למישהו, אתה בטוח מחר, אם הוא לא ישלם לך, אתה יכול לתבוע אותו? יבואו הגרמנים, מי אשם? אתה אשם, שלא מכרת את זה. אז אבא שלי מכר. זאת הייתה חנות בשדרה מאוד יפה. בסיטי של סופיה. ואני זוכרת שאבא שלי עד יומיים לפני זה לא מסר את החנות. ואימא שלי לא ישנה לילות, הייתה אומרת, מה אתה תעשה? מה אתה תעשה? תסגור את החנות? אנחנו צריכים כסף, אנחנו לא יודעים מה יהיה איתנו. יומיים לפני זה הוא מסר את החנות. והבן אדם שלקח את החנות אמר לו, אתה נשאר איתי. ואימא שלי אמרה, הוא יבוא. יש שלושה ארבע חודשים איתך, וייתן לך ביתה בתחת.
וככה זה היה. ואחר כך הוא התחיל לרזות, הוא לא אכל, הוא ישב בבית, היה סוגר את עצמו בחדר, לא אהב לצאת, לא אהב ללכת. דיכאון טוטלי. ואז בא הגירוש. ואנחנו אמרנו, מוכרחים להוריד משהו, למכור את הדברים, מה אנחנו נעשה עם הדברים. הם אמרו לנו שהבית הזה ייתנו אותו בסחירות לגויים. ובאמת, אז הוא היה יוצא, מוכר דברים מהבית וזהו. ונסענו לחסקו, ושם אני אומרת לך, החברותה ביחד, הצרה, הצרורה הזאת שהייתה משותפת לכולם, זה קרב את האנשים. אתה יודע, גם פה יש מלחמה, אנחנו מתקרבים אחד את השני, ביחד. אין אנחנו אוכלים אחד את השני. אז שם באמת. אני בסך הכל אומרת שזה נתן לי פוש להיפתח, להיות יותר חברותית עם אנשים. ואני זוכרת את הבואם של הרוסים. כמה זמן אנחנו היינו שם, אני לא זוכרת. אבל בואם של הרוסים זה היה שמחה, זה היה שחרור. זה היה, אנחנו הלכנו לקחת, יש איזו תמונה פה שאנחנו מביאים איזה אסיר שהיה קומוניסט, שהיה בבית סוהר, ואימא שלי כל פעם הייתה עושה משהו ושולחת לבית סוהר. ואתה יודע שארי מר לא נפגש, אבל אנשים נפגשים. ואחד אלה שהם טעמו מהאוכל של אמא שלי, זה היה הבעל של בת דודה שלי הראשונה, שאחר כך הוא כל הזמן היה אומר, אתה תירשל, תעשי לי כזה, מה שהיית שולח לבית סוהר. אנחנו לא הכרנו אותו, גם היא לא הכירה אותו, כי היא הייתה קטנה. זהו. והם באו, ואני לא שוכחת לילה אחד. הם הלכו לרוק כל היהודים החברים בגילם, גיל של ההורים שלי. הלכו לרוק והם השתכרו. שניהם. והם באו בחדר, היה לנו מיטה כפולה. ואני מתעוררת באמצע הלילה, ואני רואה את אמא שלי יושבת במיטה. צוחקת, צוחקת. ואבא שלי שוכב במיטה. רע לי. והיא צוחקת ויושבת מולו. אתה יודע מה? אני לא אשכח את התמונה הזאת. ולמחרת עשו לילדים, הנה התמונה הזאת של הבנות ביחד. זה למחרת שהם כבר היו עם השכל. אחרי שהם היו שיכורים. אבל אני את התמונה הזאת, אחד צוחק, אחד שוכב כמו
רגל בחיי. לא שוכחת. את, היה לנו עוד מקרה אחד שמה. טייס אחד, שהוא היה תושב המקום, רצה להגיד שלום להורים, והוא כל כך הרבה צנח שם נפל על, על זהו. באמת. גם זה אנחנו זוכרים. ואני זוכרת שבכינו כשנפרדנו מהשכנים ואמרנו תמיד שאנחנו נהיה בקשר. לא היינו בקשר אחר כך. כל אחד התחיל את החיים שלו.